נקודת המוצא שלי היא הספרות על קולוניאליזם התיישבותי, שבעצם בשנים האחרונות יותר ויותר חוקרים מנסחים את הסכסוך בישראל פלסטין במונחים כאלה, מונחים של בעצם סכסוך על קרקע בין מדינת מתיישבים לאוכלוסייה ילידית. וזה אומר שצריך להבחין בין קולוניאליזם התיישבותי לקולוניאליזם רגיל במרכאות, כי הקולוניאליזם ההתיישבותי לא מבקש לנצל את האוכלוסייה הילידית, הוא מבקש, זה לא נעים לשמוע, למחוק אותה. למה? כי המטרה היא להשתלט על הקרקע, ולכן צריך שהילידיות תימחק. לא רק במובן הפיזי, אלא גם במובן הסמלי, דרך פרקטיקות שונות של ההטמעה, מה שנקרא באנגלית assimilation. מה שמעניין זה שההטמעה מופנית לא רק כלפי ילידים, אלא גם כלפי מאגרים, כלומר אנשים שמצטרפים מאוחר יותר אל מדינת המתיישבים, ובעצם נאלצים להפוך למתיישבים בעל כורחם. זה בעצם התפקיד של מה שנקרא קור ההיתוך. ופה עולה דיון שטאק ויאנג קראו לו מתיישבים חומים. ציטוט ישיר, לא כותרת שאני הבאתי. הם מדברים על כל אותם מתיישבים שהם בעצם מאגרים ממוצא לא אירופאי שהופכים בעצם למתיישבים במדינת המתיישבים, והשאלה היא מה המעמד שלהם. כמובן שהם מופלים לרעה על ידי המתיישבים הלבנים, הוותיקים, אבל טאק ויאנג טוענים שהם עדיין מתיישבים, כלומר הם עדיין חלק מפרויקט קולוניאלי התיישבותי שמטרתו לדחוק את האוכלוסייה הילידית מהקרקע. ולתוך המסגרת הזאת אפשר אולי לשבץ את הנושא של מזרחיות. הספרות מלמדת אותנו שבאמת ישבו מזרחים באזורי הספר כסוג של תחליף לפלסטינים שנדחקו מהקרקע כדי להבטיח את השליטה היהודית בקרקע, תוך כדי אפליה כמובן, תוך כדי דחיקה שלהם לפריפריה. והשאלה שאני רוצה להעלות ולדון בה זה האם באמת המזרחים הם שחקן פסיבי במאבק על שליטה בקרקע. עכשיו, למען הסר ספק, יש המון ספרות על התנגדות מזרחית, מאבקים מזרחיים, זה הנושא של הכנס. פה אני מדבר ספציפית על המאבק על שליטה בקרקע, שזה נושא שלדעתי בו המזרחיות קצת פחות באה לידי ביטוי. אדריאנה קמפ למשל היא טענה משהו מעניין לגבי מושבי העולים בשנות ה-50, היא טענה שמתיישבים שעזבו אותם בעצם ביצעו פרקטיקה של התנגדות יומיומית, וזאת גם נקודת המוצא שלי. בעצם אני משלב בין הממד המבני, שזה ההיגיון הקולוניאלי ההתיישבותי, ובין ההתנגדות היומיומית, כלומר האופנים הלא מאורגנים והלא מוצהרים שבהם גם האוכלוסייה הילידית אבל גם חלק מהמתיישבים חותרים תחת מבנה העוצמה. בנוסף לכל זה אני מתייחס גם לממד המוסדי, שהוא מבחינתי הממד שמתווך בין המבנה להתנגדות. כלומר, כל מה שקשור בקשיי אכיפה ושינויי מדיניות זה תוצר של המפגש הזה בין המבנה להתנגדות. אני לא אחלק את ההרצאה לפי הממדים האלה, אבל הם כן שלושתם באים לידי ביטוי במה שאני אציג. אז כמו שכבר ראיתם, הקונטקסט ההיסטורי שאני מדבר עליו זה המאבק על שליטה בקרקע בתוך הקו הירוק בשנות ה-60 וה-70. למה אני מתכוון כשאני אומר את זה? ברקע זה הביטול ההדרגתי של הממשל הצבאי והרחבת גבולות המדינה ב-67. למה זה חשוב? כי זה העניק לפלסטינים חופש תנועה שלא היה להם קודם, לפחות מאז 48'. ובאותה תקופה מתברר שיותר ויותר מתיישבים יהודים מעבירים את מלאכת עיבוד הקרקע לפלסטינים בדרכים שונות שתכף אני אפרט עליהם. בנוסף לזה רועי צאן בדואים נעים יותר ויותר ברחבי הארץ בצורה לא מאושרת על ידי הרשויות, ואפילו הם מתיישבים במרכאות בנקודות מסוימות, התיישבויות שמוגדרות כהתנחלויות לא חוקיות. כמובן שעולים מהלכים ממשלתיים שונים למנוע את מה שנתפס כנוכחות מחודשת של פלסטינים על אדמות שכבר עברו תהליך של העלמה. בין היתר חוק ההתיישבות החקלאית שאני אדבר עליו, והסיירת הירוקה, שהסיירת הירוקה זה בעצם נושא המחקר העיקרי שלי, אבל אני לא אדון היום כי זה פחות לעניין. אז השאלה שאני אנסה לדון בה היא כמובן מה המקום של מתיישבים מזרחיים בתוך הדינמיקה הזאת שאני ממשיג אותה כמאבק על שליטה בקרקע, מאבק מחודש על שליטה בקרקע.
אז חוק ההתיישבות החקלאית, חוק שנחקק ב-1967, המטרה שלו הייתה למנוע ממתיישבים להעביר לזרים במרכאות את הזכות לאבד את הקרקע. וזה נעשה בדרך של הפקעת הקרקע, כלומר מתיישב שעשה מה שנקרא שימוש חורג בקרקע, אפשר להפקיע ממנו את הקרקע ולהעביר אותה למתיישב אחר. בין התופעות שהוגדרו שימוש חורג בקרקע, אז החכרות משנה, כלומר לקחת קרקע שחכרו אותה ממנהל מקרקעי ישראל ולהחכיר אותה למישהו אחר, שותפויות שונות בקרקע או ביבול, ואפילו הסדרי הריסות, כלומר הסדרים שהם נצלניים באופי שלהם, שאנשים מאבדים את הקרקע ובתמורה מאפשרים להם לחיות עליה ולהתקיים ממנה ברמה מסוימת. משמעות החוק בפועל, כמו שכבר אמרתי, מניעת אחיזה מחודשת של פלסטינים בקרקע, כי בפועל רוב האנשים שחקרו את הקרקע או שהיו האריסים על הקרקע היו בעצם פלסטינים, ואפשר ללמוד על זה מתוך ראיון עם משה ארזי, איש תנועת המושבים שהיה מאוד פעיל נגד התופעה הזאת, ובראיון נכתב ככה, תופעה אחרת מסוכנת יותר היא החכרת השדות לאנשים שאינם חברי המושב, בדרך כלל לחקלאים ערבים מחוסרי קרקע, הססים לכל אחיזה מחודשת באדמה. אחוז ההריסים הערבים הוא הגדול ביותר בין החוקרים. מ-170 המושבים של תנועת המושבים מעובד אחד מכל 9 משקים על ידי הריסים אלה. אותה נקודה בדיוק רק מהצד השני של המפה הפוליטית אפשר לראות בציטוט של אורי אבנרי שהיה חבר כנסת בדיון בקריאה ראשונה בחוק, שהוא אומר אם רוצים לגרש את ההריסים הערביים מהאדמה שהייתה שייכת לבין שנמסרה ליהודים, יש בכך נימה של הרצחת וגם ירשת. לקחו מהם את האדמה, איכשהו הסתננו חזרה בתפקיד של מאבדים, עכשיו יגורשו גם משם. אז כל זה ממחיש את משמעות החוק בפועל שדיברתי עליה, והשאלה היא מי הם בעצם המתיישבים שהעבירו אדמות בצורה כזאת לפלחים ערביים. ובאמת הרבה מהם, אולי אפילו רובם, היו מתיישבים מזרחים, כלומר במושבי העולים. מתוך אותו רעיון עם משה ארזי, הוא מספר, כאשר החלו לעלות עולים על אדמת מושבים חדשים, היה ברור שלא כולם הסתגלו. The laundry is ready. הדבר הזה טבעי, כי רוב העולים לא עסקו בחקלאות לפני העלייה. חשבנו איפה שהמשפחות שלא ייקלטו יקומו ויעזבו את המושב, אך הנה התברר כי אחוז הלא נקלטים ההולך וגדל, אינו עוזב את המושב, זה בניגוד למה שטענה אדריאנה קמפ לגבי שנות ה-50. במקום לעזוב את המושב, רבים ממשיכים להתגורר במושב, עובדים בעיר הקרובה, והופכים את הקרקע שניתנה להם למקור רווח נוסף. כלומר, מחכירים אותה לפלסטינים ובזמן שהם עצמם עובדים במקום אחר. יש פה דוגמה של מושב זיתן, אני אדלג עליה בגלל חוסר זמן, ונשאלת השאלה מה קורה באותו זמן עם המתיישבים האשכנזים, בעצם מושבים ותיקים, קיבוצים. אז לפי משה ארזי גם הם השתמשו בכוח עבודה פלסטיני לעיבוד הקרקע, אבל בעיקר דרך עבודה שכירה, לא החכרות משנה. ולכן בין 68 ל-73 נעשה ניסיון לאסור על עבודה שכירה כחלק מחוק ההתיישבות. זה ניסיון שמשה ארזי יתם אותו בעצמו. הניסיון הזה נכשל ככל הנראה בגלל היעדר תמיכה מספקת. עכשיו כשאני אומר היעדר תמיכה, אני מתכוון לאותן תנועות התיישבותיות, תנועת הקיבוצים ותנועת המושבים. הנה קטע מתוך כתבה שמדבר על שר החקלאות חיים גבתי, בסיום דבריו גילה השר גבתי כי כאשר הוכנה הצעת החוק, כלומר לאסור על עבודה שכירה בחקלאות, הוא חשב שתוך 2-3 חודשים יסתיימו הבירורים והוא יוכל להניח אותה על שולחן כנסת. והנה מתברר שהגורמים אשר צריכים להיות מעוניינים בחוק הזה עדיין לא סמכו את ידיהם עליו. ואז ציטוט של גבתי, אני לא אלך עם הצעת החוק לשום מקום בטרם תקבל את הגושפנקה של המרכז החקלאי והתנועות ההתיישבותיות. עכשיו הצעת החוק הזאת באמת לא עלתה בסוף לדיון בכנסת ובסופו שעבר נגנזה. זה מלמד אותנו שכל המתיישבים עשו שימוש כזה או אחר בכוח עבודה פלסטיני לעיבוד הקרקע, אבל הדרך שבה עשו את זה המתיישבים האשכנזים הייתה קצת יותר קשה להתנגדות מצד הממשלה. על רקע הכישלון הזה להיאבק בעבודה השכירה, הוקמה הוועדה עליונה לביצוע חוק ההתיישבות במשרד החקלאות.
המטרה שלה הייתה לייעל את אכיפת חוק ההתיישבות עד כמה שאפשר לאור הכישלון של החקיקה נגד עבודה שכירה. המדיניות הייתה בעצם לאתר מתיישבים שעושים שימוש חורג במרכאות בקרקע ובמים, ולמנוע מהם סיוע כלכלי או חברתי, כלומר סיוע מצד מוסדות כמו מינהל מקרקעי ישראל, הסוכנות היהודית, התנועות ההתיישבותיות השונות. ההבדל לעומת החוק המקורי זה שמדובר היה בפעולה מיידית, ללא צורך בהליך משפטי שהיה מסורבל ולקח זמן. זה קטע מתוך דוח של הוועדה העליונה לביצוע חוק ההתיישבות, והוא גם אומר לנו משהו על ההבדלים בין המתיישבים המזרחים לאשכנזים. עכשיו, זה לא מדגם מייצג, כן, זה לא, אני לא מתיימר להכליל, אבל אני כן חושב שהוא מתאר מגמה מסוימת מההיכרות שלי עם המסמכים. אפשר לראות ששלושה מהיישובים כאן שהם מושבי עולים, מואשמים כאן בהחכרת משנה לפלסטינים, כן, לסיתונאים מהכפר מוקייבלה ומאיקסל, ולעומת זאת יישובים אחרים שהם קיבוצים או מושבים ותיקים, נעילניה שזה בעצם סג'רה, אם אני מבין נכון, הם עשו שותפויות, שזה לא מפתיע, כי שותפות זה לא בדיוק לוותר על עיבוד הקרקע, זה להסתייע בעוד איזה נניח קבלן שמביא איתו עובדים, וככה אפשר לאבד את כל הקרקע, כי לקיבוצים ולמושבים האלה באמת היו המון קרקעות שהיה קשה להם להשתלט עליהן. לעומת זאת, מה שעשו המתיישבים המזרחים כאן במושבי העולים, זה בעצם לוותר לחלוטין על עיבוד הקרקע, להחכיר אותה החכרת משנה למישהו אחר. אז לסיכום. קודם כל אני מסכים עם סמדר שרון בספר של על חבל אחיש, הקולוניאליזם ההתיישבותי אינו בהכרח מבנה במובן של חלק קוגניציה של המתיישבים, כן, לא כולם רוצים למחוק, הרבה פעמים זה איזשהו מוסד שנכפה עליהם מלמעלה, במיוחד בהקשר של המזרחים, שהרבה פעמים נהפכו למתיישבים בעל כורחם. עם זאת, אני חושב שלמתיישבים המזרחים כן היה איזשהו תפקיד יותר אקטיבי ממה שנהוג לחשוב במאבק על שליטה בקרקע, במובן הזה של ההתנגדות היומיומית לכפייה המוסדית של הקולוניאליזם ההתיישבותי. זיהיתי הבדל בין שנות ה-50 לעומת שנות ה-60 וה-70. שנות ה-50 התאפיינה בעזיבת מושבים, שאדריאנה קמפ דיברה על זה, לעומת החכרת קרקע והסדרי הריסות בשנות ה-60 וה-70, שההבדל הוא שוב בזמינות של כוח העבודה הפלסטיני, שאפשר להמשיך לאבד את הקרקע, רק לא באופן עצמאי. יש גם הבדל בין המתיישבים האשכנזים לעומת המתיישבים המזרחים, שדיברתי על זה בעצם ממש עכשיו, ההסתייעות בעובדים שכירים או בשותפויות, לעומת העברה מוחלטת של מלאכת עיבוד הקרקע על ידי המתיישבים המזרחים. כמובן שהכל זה נטיות ומגמות, לא הכללות, ברור שהיו יוצאי דופן. פה אני מגיע לנקודה העיקרית שלי. ההסדרים האלה שמתיישבים מזרחים עשו עם הפלסטינים היו בסופו של דבר קולוניאליים באופיים, הסדרי הריסות או החכרות משנה שהן מבוססות על ניצול כלכלי במובן הפשוט של המילה, ויחד עם זאת אלה הסדרים שהקנו לפלסטינים אחיזה מחודשת בקרקע, לפעמים אפילו קרקע שהם בעצמם החזיקו בה לפני 48. במובן הזה אני מדבר על קולוניאליזם כהתנגדות, כלומר כשאנחנו מבחינים בין קולוניאליזם של ניצול לקולוניאליזם התיישבותי, אז ניצול האוכלוסייה הילידית מהווה כאן איזושהי צורה של התנגדות לקולוניאליזם ההתיישבותי של הממסד. קצת תהיות להמשך, אז כמובן המון נחקר על הנושא של המיקום של המזרחים בין הציונות ומדינת ישראל לבין האוכלוסייה הפלסטינית. אני חושב שאפשר להמשיך ולעסוק יותר במזרחיות בהקשר של המאבק על הקרקע, היבטים שונים שאולי קצת פחות נחקרו. ופה אני מסיים. תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה נעמה, נעמה מאלפת ומעניינת. מכאן אנחנו עוברים להלל כהן. איפה הלל? אין הלל. כן, כן. הלל כהן, שהוא ירושלמי וגם רואים עליו.
זאת אומרת, ירושלמי, זאת אומרת, אתה לא יכול להיות אחרת, אלא ירושלמי, אוקיי? חוקר יחסי יהודים ערבים מסוף התקופה העותמנית עד היום, למד באוניברסיטה העברית, מתמקד לאחרונה במשולש היחסים מזרחי, אשכנזי, ערבי, השאלה אם בסדר יש משמעות, ספרו האחרון דרפת, שנת האפס בסכסוך היהודי-ערבי, יצא לאור ב-2013, ספרו בכתובים על מזרחים וערבים ואשכנזים גם בין סוגריים, 1821-2021, שם זמני, יצא לאור, יצא לאור, סליחה, בקיץ הבא. הלל ידבר על אלימות אנטי-ערבית בישראל הקטנה, 1949-1967, והשאלה המזרחית. אני רק רוצה לפני שתתחיל להגיד שאחד הספרים שכתבת קודם על ערבים טובים עשה בלגן גדול בחברה הערבית. בבקשה, הלל. אני מקווה שהתאוששתם. אני לא יודע, אני לא בטח. אוקיי. טוב, בבקשה. תודה רבה, תודה רבה מוחמד. אני במובן מסוים מדבר קצת גם על דברים שנעמן דיבר עליהם עד עכשיו, אבל עם פוקוס קצת שונה, ותקופה טיפה קודמת. הכותרת הכללית של הכנס זה המאבק המזרחי לאן, ואני הססתי מאוד לפני שפניתי לגל ולהציע את הנושא שלי, כי בעצם השאלה שעלתה אצלי זה המאבק המזרחי נגד מי, זאת אומרת, ונגד מי המאבק המזרחי בתקופות שונות, והאם זה משתנה על פני זמן, כי חלק גדול מההסתכלות שלי היא הסתכלות היסטורית, אבל בא במידה אני חי עכשיו ואת המציאות הנוכחית. ובעצם לכן גם המאבק המזרחי נגד מה, זאת אומרת זה לא חייב להיות נגד מי, זה נגד מה, ואני מקווה שאם יהיה לי זמן אני אוכל להציע משהו לפחות בהקשר שאני מדבר עליו. ההקשר שאני מדבר עליו זה אלימות, זה דבר שאני קצת מצטער עליו ביני לביני, אבל בזמן האחרון אני עוסק יותר ויותר באלימות, גם הספר הקודם שלי תרפת וגם כאילו המציאות של החיים שלנו דוחפים אותי להתעסק בנושא הזה. וכמו שאתם יודעים, באופן כללי, כשאנחנו, אפשר לחלק אלימות בכל מיני אופנים, ואחת החלוקות הבסיסיות זה החלוקה בין אלימות ממסדית לאלימות ספונטנית. וגם כל אחת מהם אפשר לחלק באופנים שונים. אלימות ממסדית זה אלימות פיזית של כוחות הביטחון, כן, משטרה שמרביצה למפגינים וצבא שהורג אנשים, זה כל אלימות ממסדית. חקיקה זה גם סוג של אלימות ממסדית, הפקעת קרקעות, הקצאה לא שוויונית של, של, של כספים, זה סוג של אלימות ממסדית. יש לנו בתוך האלימות הממסדית גם אלימות סימבולית, למשל העיקרון של המדינה כמדינה יהודית זו אלימות סימבולית, כי אתה אומר למישהו, אתה לא מרביץ לו, אתה לא מקפקף אותו, אתה לא שם לו בעיטה בביצים, אבל אתה אומר לו, תשמע אחי, או בן דודי, זו לא המדינה שלך, זו המדינה שלי. לקבוע סמלים לאומיים שאי אפשר להזדהות איתם, זה סוגים שונים של אלימות סימבולית. אלימות ספונטנית לעומת זאת, כמובן שגם אנשי כוחות הביטחון יכולים לבצע אלימות ספונטנית, אבל בגדול אלימות ספונטנית זה אלימות שנעשית שלא במסגרת החוק. כל האלימות הקודמת הממסדית, עיקרה זה אלימות חוקית, בסמכות וברשות. אלימות ספונטנית היא נעשית שלא בסמכות וברשות, והיא שטח אפור מבחינת רשויות החוק. מה הכוונה שטח אפור? לכאורה חלק גדול מהאלימות, או לא לכאורה, חלק גדול מהאלימות הספונטנית היא אלימות שהיא לא חוקית, תקיפה בנסיבות מחמירות, או איך שלא נקרא, לסוגים שונים, למשל של מעשה לינץ'. אבל למה זה שטח אפור? בגלל שבעצם רשויות החוק יכולות להחליט מה תהיה מידת המעורבות שלהם, ואיך הם יגיבו, למרות שלכאורה יש לנו חוק שהוא ברור. אני אדבר עכשיו בעיקר על אלימות ספונטנית, ולא על אלימות המדינה שעליה נכתב די הרבה. אלימות ספונטנית בתקופת ישראל הקטנה. ישראל הקטנה זה מה שמירון בן מניסטי קרא הרפובליקה הישראלית הראשונה, זה התקופה שבין 1949 מהחתימה על הסכמי שביתת הנשק וקביעת הגבולות של ישראל, ועד 1967 שזה התקופה של הרחבת הגבולות מחדש. מה מאפיין את התקופה הזו? הערבים בישראל תחת ממשל צבאי במשך רוב מוחלט של הזמן. המגעים בין יהודים לערבים לפיכך הם מצומצמים יחסית, ולכן גם האירועים האלימים מועטים יחסית, לא רק לכן. אז יש לנו בעצם בגדול, ואני אקדים ואומר שאני לא בסופו של מחקר אלא באמצע איתו,
יש לנו שלוש זירות עיקריות של אלימות. אחד זה במרחב הכפרי, שזה מאבק בין רועים ויישובים יהודים. מוקמים יישובים יהודים על אדמות בין כפרים ערבים, שחלקם היו אדמות שהיו שייכות לכפרים האלה, או לכפרים שהפכו שיושבים הפכו פליטים, ויש מחלוקת על האדמות. באים רועים ויש עימותים. מעבר לגבול זה פעולות הגמול ספונטניות, אנשים שעוברים את הגבול, עכשיו צריך לזכור שהשנים האלה שאנחנו מדברים, בעיקר העשור הראשון זה העשור של ההסתננות, פליטים מנסים לחזור לבתים שלהם, חלקם בשביל להתיישב, חלקם בשביל לקצור תבועות, אחרים בשביל לגנוב או לשדוד, בשלב מסתן זה עובר תהליך של ארגון וחלק באים בשביל לבצע מעשי חבלה, צהל מקים יחידות שהמטרה שלהם להיאבק בזה, שמבצעות פעולות תגמול, ויש גם דיבור, ותכף אם יהיה זמן אני אתייחס אליו, לפעולות תגמול ספונטניות. אז זה מעבר לגבול, ויש לנו את המרחב העירוני, שזה הערים המעורבות, וזה בעצם הסוג האלימות שנשאר. באיזה מובן סוג האלימות שנשאר? לא ששני הסוגים האחרים לא קיימים, שני הסוגים הקיימים עברו אל מחוץ לקו הירוק. המאבק בין רועים ויישובים הוא בעיקרו מחוץ לקו הירוק, פעולות תגמול ספונטניות שאפשר לקרוא להם אחרי זה תג מחיר, הם עברו מחוץ לקו הירוק, האלימות בערים המעורבות היא נשארה אלימות של ישראל הקטנה, של ישראל פרופר. אני אתן דוגמה לאלימות של רועים, למעלה מי שקורא ערבית יכול לקרוא את ה... את אנחנו אל מוואקי נדנה, ואת ה, את ה, את ה, את תחילת המכתב של תושבי כפר קנה, והם פונים יושב ראש הכנסת ולשר הפנים, הם פנו לעוד גורמים, בעניין אלימות קשה מאוד, שמפעילים אנשי קיבוץ בית קשת, על הרועים של הכפר, הם מורגים מהצון של הכפר, הם לוקחים ומחרימים צון של הכפר, הם מרביצים מכות קשות מאוד שמביאים להשפוז, של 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 תושבים בכפר. אז זה סוג אחד של אלימות, אני כמובן זמננו קצוב. סוג שני של אלימות, אני הזכרתי את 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 פעולות התגמול הספונטניות, אז המקרה המובהק ביותר, המוכר ביותר, זה מאיר הר ציון, אחרי שאחותו והחבר שלה שושנה ועודד וגמייסטר נהרגו כשהם היו במדבר יהודה בשטח ירדן, מאיר הר ציון עם חבר שלו מהצנחנים, מעין חרוד, יוצאים ועושים פעולה של נקמת דם, הם מגיעים למאהלים של שבט התעמרי, השבט ששוכן ממזרח לבית לחם, בין בית לחם לים המלח, והם תופסים אנשים שאין להם שום קשר לרצח של, של עודד ושושנה, הם שוחטים אותם בסכינים. שר המשפטים רוצה להעמיד אותם לדין, בסוף הם לא עומדים לדין כי הם שמרו על זכות השתיקה, ודוד בן גוריון אומר, זה חמור מאוד מה שהם עשו, אבל אם הם לא רוצים לדבר, אנחנו לא יכולים להכריח אותם לדבר. אז הסיפור הזה נגמר בצורה כזו פחות או יותר. כמו שאתם שמים לב, כל הדיווחים והמכתבים האלה, אין לנו שום עניין עדתי, ואנחנו פה בשאלה המזרחית. עכשיו נעבור לערים המעורבות. הערים המעורבות אפשר נאמר להגדיר אותם בקצרה ולהגדיר אותם באופן ספונטני, זה ערים שמרבית תושבים הפלסטינים, אני מדבר על הערים המעורבות שלפני 67, הערים המעורבות היום זה יותר מגוון, כי גם כרמיאל וגם נוף הגליל הם כבר באחוזים יכולות להיות מוגדרות כערים מעורבות, יש איזה ויכוח אם צריך 10% או 15%, לא ניכנס לזה, אבל כשאנחנו מדברים על התקופה של לפני 67, זה ערים שמרבית תושבים הפלסטינים עקרו במהלך המלחמה, הפכו לפליטים, ובערים האלה יושבו עולים מארצות האסלאם ומאירופה. אז אלה הערים המעורבות. אז בואו נקרא מכתב קצר, או תחילתו של מכתב, מתושבי יפו שנכתב כבר ביוני 49. אנו החתומים מטה, תושבי יפו הערבים, מתכבדים להגיש בפני כבודו, המושל הצבאי, את תלונותינו, מחאותינו וצערנו על ההתנפלויות של נציגי השלטון ושל העולים החדשים, ובמיוחד מעולי צפון אפריקה והאשכנזים. לאחר שנאלצים היינו לפתוח את בתינו לעולים החדשים, מתנהגים העולים בצורה גסה וטוענים שכל רכושנו שייך להם. אנו פונים אליכם, בבקשה לפעול באופן דחוף כדי לשים קץ לדבר הזה. אין אפשרותנו להסתדר עם יהודים מהסוג הזה. אי אפשר להסתדר עם אשכנזים ועם עולי צפון אפריקה, היום ונורא. אז יש לנו פה, אני מבין שהאיראנים בחבורה מחייכים, היי, אבל יש לנו גם מה להגיד עליהם, לא נפתח את כל התיקים עכשיו.
מה שאנחנו רואים במכתב הזה, יש לנו פה את האלימות הממסדית. האלימות הממסדית זו אלימות שהמושל הצבאי מגיע ליפו, הוא מפנה פלסטינים מהבתים שלהם ומרכז אותם באזור מסוים, הוא נותן את הבתים שלהם לעולים חדשים, ויש לנו את האלימות הלא ממסדית של אנשים שבאים ומנסים להשתלט על בתים נוספים, ואנשים האלה הם שייכים לעדות שונות. זו הפעם היחידה שיש אזכור של אשכנזים בהקשר של אלימות אנטי ערבית שאני מצאתי. אני עברתי גם על עיתונות, גם על תיקי משטרה, גם על תיקי הממשל הצבאי. עכשיו, אנחנו יודעים שאשכנזים זו עדה שקופה, ורק היפואים ב-49 עוד לא קלטו את הקטע הזה, שאשכנזים זה דבר שלא אמורים לראות, אלא לראות רק את האחרים. אז כמובן המוצא של מיר הר ציון, המוצא של חברי, זה לא רלוונטי. אז זה מה שקורה לנו בשלב הזה. עכשיו, העניין הזה של את מי אנחנו מזכירים ומי לא, זה ב-1952, האחד במאי ויום העצמות היו סמוך מאוד אחד לשני בהבדל של יומיים. חבר'ה של מקי באו לעשות הפגנה בחיפה, גם באו חבר'ה מהגליל, כמובן שהיו אנשי מקי, המפלגה הקומוניסטית החיפאים, זה מגיע לכלל 50 פצועים, התקדשויות בין המפגינים של מקי לבין יהודים חיפאים. היהודים בחיפה, כמו שאתם יכולים לראות פה, מסומנים, בעצם מאופיינים ככה, הקטטות, בין מפגינים קומוניסטיים מצד אחד, קבוצות רוקדים של נוער וחברי עדות המזרח. זה קרה שלשום, ואתמול, שאנחנו רואים בצד שמאלי, 5 התנגשויות קלות בין ערבים משורות הקומוניסטים שהגיעו לעיר, לבין אנשי עדות המזרח שסרבו להתיר את כניסת הערבים לחיפה. המעגלים של הרוקדים בינתיים התפזרו, או שהם הלכו לרקוד באיזה בית ריקודים אחר. אז אנחנו שמים לב למינוחים, ואיזה קטגוריות משמשות אותנו, קומוניסטים, מעגלי רוקדים ועדות המזרח. עכשיו, העניין של איך הערבים מסתכלים על הסיפור הזה, הסיפור הדתי הוא כמובן נורא מעניין, ופה יש לנו מברק ששולח ועד של ערביי רמלה, הוא שולח למשרד הפנים ב-1951, והוא אומר, היות והרבה פעמים יהודים יוצאי עיראק מתנפלים עלינו, ואמש גם יהודים עיראקים התנפלו על חנותי והרביצו לילדות, מכות קשות, והמשטרה מסרבת לטפל בעניין. אבל קשרים לחקירה נמרצת. זאת אומרת, יש לנו בעצם את הסיפור, שאי אפשר בעצם לא להבחין בין אשכנזים למזרחים, והשאלה היא בעצם מי מבחין ביניהם, ובאיזה הקשר ולמה. אז פה אנחנו רואים את הטענה הזו. עכשיו בקשר לאותם אירועים של אוגוסט 1951 בחיפה, שבעקבותיהם קמה גם תת ועדה של ועדת הפנים של הכנסת לחקור את האירועים, וזה הממונה על המחוז, קצין המחוז מטעם משרד הפנים, שהוא כותב על העניין הזה, גם הוא אומר, היו מספר סכסוכים בין יהודים עולי עיראק, שבאו זה מקרוב לרמלה, לבין תושבים ערבים. העלייה הגדולה מעיראק התרחשה באותו קיץ, אחד מגלי העלייה הגדולים, המרכזי, ותושבים מעיראק הובאו בין היתר לרמלה, ברמלה הוקמו 3 מעברות, מעברה א', ב' וג', אם אני לא טועה, ושרובם היו עיראקים, היו שם גם יהודים מצפון אפריקה מעט, היו גם יהודים מרומניה, עולים שהגיעו, אבל הייתה מסה גדולה מאוד של עיראקים, ואנחנו רואים לפי הדיווח שהממונה למחוז מטעם משרד הפנים נותן 3 הסברים לתקריות דווקא בין העיראקים לבין תושבי רמלה הערבים. אז אחד זה הבדלים בתנאי הדיור של הערבים, תושבי רמלה, הטובים מאלה של עולי עיראק. עולי עיראק, כמובן לא כולם, אבל חלק מאנשי מעמד הבינוני מגיעים לארץ ומגיעים למעברות. הפלסטינים שנשארו ברמלה, ברמלה נשארו בערך 2,000 פלסטינים מתוך בערך 20 וקצת אלף, רוב הפלסטינים שנשארו ברמלה זה השכבות הגבוהות. ולכן נוצר אומנם חלק מהם עברו למה שנקרא הגטו של רמלה, אבל חלק נשארו בבתים שלהם שהיו לא פעם בתי מידות. נוצר מצב שבעצם יהודים באים לארץ הקודש, מובאים או לא מובאים, כל הסיפור של העלייה העיראקית, והם מוצאים את עצמם בתת תנאים ביחס לערבים. זה דבר אחד. דבר שני זה שאיפת העיראקים להשתלט על המסחר בשכונה הערבית. היו ברמלה מספר לא קטן של בתי קפה שנועלו על ידי ערבים. העיראקים, שכמו שכולנו יודעים, חובבי בתי קפה בסגנון, באותו סגנון, והיו מאבקי שליטה, הם ניסו לקנות את זה, לפעמים מכרו להם, לפעמים לא מכרו להם, ואז היו קרבות סכינים ודברים מהסוג הזה שגרמו ל...
והדבר השלישי זה שאיפת העיראקים לגמול לערביי רמלה את אשר עשו להם ערביי עיראק. אנחנו מציינו שבוע שעבר את ה-80 שנה לפרהוד, למתקפה על יהודי עיראק בחג השבועות של תפשין ב', ובעצם הזיכרון של הפרהוד, של הטבח של כמה עשרות מיהודי עיראק, מתפרצויות במקומות אחרות, היה חלק מהזיכרון הקולקטיבי. השאלה כמובן עד כמה הדברים האלה משפיעים ועד כמה הם לא משפיעים, היא שאלה שתמשיך ללוות את הסיפור של הערים המעורבות והיחס בין ערבים ליהודים בערים המעורבות. כמו שאמרתי, הכנסת הקימה תת ועדה של משרד הפנים לבדוק את אירועי רמלה, פעמיים קמה ועדה כזו, כי פעמיים היו גלים של אלימות ברמלה, וההחלטה הייתה שהאירועים היו על רקע אישי, אין חשיבות להבדל הלאומי, ואין משמעות למוצא של היהודים המעורבים, אין פה עניין לא של יהודים ערבים ולא של עיראקים ושום דבר. עכשיו, זה היה האינטרס הממלכתי, האינטרס הממלכתי באותו זמן, במדינה שלנו, החדשה, מדינת ישראל הדמוקרטית והצודקת, יש דו קיום מלא בין יהודים לערבים, אין גזענות, ובוודאי שאין גזענות פנים יהודית. זה חלק מהפרוטוקול של הוועדה שנותן לנו הצצה לדבר הזה. ועד העדה העיראקית הגיעו לדבר עם הוועדה, וביקשו מהם שיגידו את הסיבות לדבריהם לתקריות האלה. כמו שאם אתם רואים את הסמן, לא היה לכל המקרים אשר קרו רקע של שנאה גזעית. אין שום דבר של יחסי יהודים ערבים בסיפור הזה. לדבריו נרשמו כל המקרים על ידי מציאותם של בריונים מוסתים על ידי גורמים פוליטיים. בכל חברה יש עבריינים, יש אנשים חסרי מוסר, ויש גורמים פוליטיים שמניעים אותם. הם מנסים לחרחר ריב, מעוניינים לחרחר ריב, בין החלקים השונים של האוכלוסייה. עכשיו פה, מה שמעניין, שלמרות שהערבים ברמלה, אותה ועדה ערבית שפנתה, ציינה שמדובר בעיראקים, חברי הוועדה הדגישו כל הזמן, אין לנו בעיה מיוחדת עם העיראקים, אין לנו שום, אנחנו מדברים איתם, הם שותים בבתי קפה שלנו, אנחנו נהנים מהם, יש, גם הם אמרו, יש כמה אנשים שמנסים לסכסך, והם אמרו עוד יותר מזה, הדבר המעניין שהם אמרו זה, שמה שגורם לזה, זה תנאי הקליטה הקשים של העולים, כל עוד לא תהיה קליטה ראויה, ולא יהיו בתי ספר, שיקלטו את כל הנערים שמסתובבים ברמלה, האלימות תימשך. זאת אומרת, יש לנו פה שני הסברים שונים לחלוטין. הסבר אחד הוא הסבר שהוא היסטורי, ויש לו גם את הענף התרבותי. המזרחים הם אלימים, א', בגלל שזה משהו שטבוע בתרבות המזרחית, והם הביאו את זה איתם, וב', בגלל מה שהם עברו בארצות ערב, והם באו בגלל זה עם שנאה. אז זה הסבר שקושר את האלימות למזרחיות של האלימים, את המזרחיות למקרי האלימות, וההסבר החלופי אומר אין לזה שום קשר לתרבות המוצא שלהם, ולא להיסטוריה שלהם בארצות שמהם באו. מה שמבנה את היחסים בין יהודים לערבים, זה מה שקרה בארץ. זאת אומרת, היחסים בין העיראקים לבין תושבי רמלה, ובאותו דבר בין המרוקאים לבין תושבי אקו, כי גם שם היו בלגנים. הוויכוח הוא במה לתלות את זה. עכשיו, כאשר מתווכחים במה לתלות את זה, בעצם במובן מסוים אפשר לומר שהוויכוח, האם חלק גדול יותר מהאחריות על האירועים האלה, היא על הממסד הקולט, או שיש לנו פה הצעה של סוג של נקרא זה מהותנות תרבותית, שהם כאלה, הם באו כאלה. למשל, חבר כנסת... אליל, חמש דקות. בסדר גמור. חבר כנסת מטעם חירות דווקא, הוא אמר... תראו, היהודים שמגיעים מארצות המזרח, הם מאוד מאוד בעייתיים, הנטייה שלהם זה לפעול מהר מאוד באלימות, אני מציע לא להקים מעברות של בני עדות המזרח בסמוך ליישובים ערבים. היו כאלה שהגישה שלהם הייתה שונה לגמרי, אנחנו תכף נדבר על זה. אז יש לנו מאחורי הקלעים את הוויכוח הזה, אבל כמו שאמרתי, המסקנות לציבור היו שאין פה לא עניין של, לא עניין לאומי ולא עניין עדתי. עכשיו פה בתוך כל הסיפור הזה בשנת 53, פעולת קיבי המפורסמת, שהיא אחת הפעולות המזעזעות שצהל ביצע, יחידה 101, גדוד 890, היחידות המובחרות של צהל, מגיעים לכפר קיביה שהוא מזרחית לשדה התעופה לוד דאז, אחרי מקרים של רצח של יהודים על ידי מסתננים, ואז תשימו לב מה שקורה זה שיש גינויים חריפים מאוד על הפעולה הזו במישור הבינלאומי,
וגם במישור הפנימי. דוד בן גוריון קם בכנסת והוא אומר, בדקתי בכל יחידות הצבא, אף יחידה צבאית לא עזבה את בסיסה בלילה הזה. הוא במעט במעט הכנסת, הוא משקר בצורה מובהקת, כל פקודות המבצע נמצאות, גם של אלוף הפיקוד לחטיבה וגם החטיבה לגדוד, הכל נמצא. ואז תשימו לב פה בצד השמאלי, יישובי הספר בישראל, לרוב פליטים יהודים מארצות ערב או שארית מחנות ההסגר של הנאצים, שימשו מטרה במשך שנים להתנפלויות רצחניות אלה מתוך הבלגה רבה. בצדק דרשו ההגנה לחייהם מממשלתם, ממשלת ישראל חילקה להם נשק וימנה אותם להגן על עצמם, כוחות המזוינים מעבר הירדן לא הפסיקו, עד שפקעה סבלנותם של כמה יישובי ספר, ולאחר רצח אם על שני ילדיה ביהוד, תקפו בשבוע שעבר את הכפר קיביה. זאת אומרת, הטענה שבן גוריון אומר מעל במת הכנסת, עכשיו צריך לזכור שבאותה תקופה גם העולים החדשים האשכנזים הם האחר, וגם העולים המזרחים הם האחר, זה לא המיינסטרים שלנו, של תנועת העבודה, של צה"ל, של ההתיישבות שעושים את הדברים האלה, זה המזרחים עושים פעולות גמול. עכשיו תשימו לב, בפועל הפעולת גמול, שתי פעולות הגמול היחידות הספונטניות שהצלחתי לאתר, הייתה אחת של מאיר הרציון שהזכרתי מקודם, אשכנזים משני הצדדים וגם מסביב, ופעולה נוספת שעשו אנשי מבוא ביתר, שגם מול אנשים מוואד פוקין, שגם שם לא היו מעורבים מזרחים. אבל כשמדברים מעל בימת הכנסת, מציגים את הדברים אחרת. אז יש לנו פה התחלה גם של סוג של תיוג, אבל בשנות ה-60 קורה עוד דבר. בשנות ה-60, ושוב, נעמן הזכיר את ההחלשה, נקרא לזה, של כללי הממשל הצבאי, אז אתם רואים עכו ב-61, אז שם יש אוכלוסייה יהודית וערבית מעורבת, אבל ראשון לציון ב-1962, מגיעים לשם בדואים והם חונים בפרדסים של ראשון לציון, מגיעים פועלים מהגליל, וגם הם גרים בפרדסים של ראשון ציון, ועובדים שם בבנייה, ואז מתחיל, יש שם כמה ימים של אלימות קשה בין יהודים לערבים. בעכו 61 גם ברמלה באוגוסט 65, יש התפרצות של אלימות בעקבות תאונת קטנוע, שקטנוען יהודי, עיראקי, נהרג, שנהג מונית ערבי נכנס בו, ובנתניה פועלים מטייבה ומקלנסווה מותקפים בהקשר של ערביותם. עכשיו, בכל המקרים האלה, גם התקשורת וגם הדוחות המשטרתיים מדברים על המזרחיות. ופה אם מישהו אולי ראה במקרה, מישהו שלח לי את זה שאינס אליאס כתבה בארץ בסוף שבוע האחרון, האירוע המרכזי שבו מזרחים שתפו את המסך היה לינץ' המזעזע בבת ים, שהתרחש בשידור חי, ותמונותיו שודרו ברצף שוב ושוב. אני לא אמשיך את הקריאה של הדבר הזה, יש לנו מצב שאנחנו בודקים אלימות בשנים האחרונות, אבל מה שאני רוצה להראות כאן זה שהשורשים של זה הם כבר בשנות ה-60, שיש יותר מעורבות של מזרחים באלימות ספונטנית, בתוך הקו הירוק, ויש תיוג של מזרחים כאלימים, גם כאשר הם לא אלימים, וכאשר יש אלימות אשכנזית, היא לא מוגדרת כאשכנזית, ובעצם המהלך התודעתי זה, שיש לנו, והוא קשור לבניית הסטריאוטיפ של המזרחי באותה תקופה, בעיקר אחרי אירועי ואדי סאליב, של המזרחי כאלים, כחסר תרבות, כמישהו ש, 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 שבעצם צריך לחשוש ממנו. הדבר הזה בא לידי ביטוי במעגלים פנים יהודים וגם מול ערבים. אני אסיים פה, אני רק אגיד שבעצם מי מאיתנו ששמע את רובין אברג'יל, או בפתיחה של הכנס הזה, או בהזדמנויות אחרות, אז אנחנו יכולים להגיד שבאופן מובהק יש לנו שתי חלופות מזרחיות. יש את האופציה האלימה בתוך מצב של חיים אורבניים משותפים, והאופציה האלימה הזו קשורה בין היתר לסוג שכמעט אפשר לקרוא לו הסללה לאלימות. כמעט אפשר לקרוא לו הסללה, במובן הזה שאם אומרים לך שלהיות מזרחי זה להיות אלים, ואתה לא יכול להיות משהו אחר אלא מזרחי, וגם המעמד שלך, החיים הכלכליים שלך, אופק החינוך שלך, נקבעים מראש, אז גם הסיכוי שאתה תהיה אלים יכול לעלות, ומנגד יש את האופציה של הפנתרים שרובן הציג, שזה חבירה מזרחית פלסטינית או מזרחית ערבית, שזה גם את הניצנים, גם של הדבר הזה אפשר לראות במצע של ליכוד עולי צפון אפריקה, של בן ארוש, בעקבות האירועים של ואדי סאליב.
אז אני אסתפק בדברים האלה, ותודה רבה על ההקשבה. תודה רבה, הלל. אנחנו עוברים לדובר השלישי שלנו, יאיר יאסן, ויאיר הוא, איפה יאיר? יאיר, קיבלת קו-הוסט? אני, שלום, עדיין לא קיבלתי קו-הוסט, לא. רגע, רגע אחד. אני כבר הופכת אותך. אחלה. קו-הוסט? צריך לשתף מצגת? כן, בבקשה. אתה יכול לייצר, אתה יכול. כן. אני רק אגיד, עד שיאיר ימצא את ה... כן. שיאיר הוא מרצה בתוכנית לניהול ביישוב סכסוכים באוניברסיטת בן גוריון בנגב. הוא עוסק במחאות ובהתנגשויות אלימות בין אזרחים מקבוצות מיעוט לבין המדינה וסוכניה. מאמר שלו התפרסם לאחרונה בכתב העת Social Movement Studies. יאיר ידבר היום על הבניית היררכיה של אזרחויות, יחסי המשטרה והמאבק המזרחי בשלושת העשורים הראשונים למדינה. יאיר, בבקשה. שלום, תודה רבה. אכן, יאיר יאסן זה השם. תודה לכם למשתתפים ולמארגנים. תודה לך, מוחמד. אתם רואים את המצגת שלי? כן, כן. יופי. אז אני באמת שמח להיות כאן ולדבר על הדברים שאני הולך לדבר איתכם עליהם, ובאמת אני גם מרגיש שזכות בעניין הזה שעדיין אנחנו זכות, או שמח לי לדעת שעדיין עידן הזום קיים, כי זה שאני גר כל כך רחוק באילת, זה עדיין מאפשר לי להשתתף בפורומים כאלה מעניינים. השיבוץ של הפרזנטציה שלי לא יכלה להיות יותר טובה, לפחות לדעתי, אחרי הדברים של הלל. אני מתחבר לדברים, אני ממש די ממשיך אותם, זאת אומרת, הלל עזב את הדברים שלו, את ההרצאה שלו בנושא של המחאות המזרחים ווואדי סאליב וסוף שנות ה-50 בישראל, ואני רוצה לקחת את זה די מהנקודה הזאת. לפני שאני אצלול אל הדברים, אני רק רוצה להגיד שההרצאה מבוססת על פרק מתוך ספר שנכתב בימים האלה, על ידי פרופסור גיא בן פורת ואנוכי, ספר שמבקש לעסוק במערכות היחסים המורכבות בין אזרחים מקבוצות מיעוט שונות לבין המשטרה, כאשר הדגש שאנחנו שמים עליו הוא על אזרחי ישראל הערבים, יוצאי אתיופיה והמזרחים. חלק מהדברים שאתם תראו שאדבר עליהם מעובדים מתוך המחקר הקיים, ואולי יהיו מוכרים לכם, חלק אחר מבקש לחדש בממצאים שלו, ולקשור אותם למטרת הספר בהקשר הרחב. בגדול אבקש, או אשמח לשמוע מכם בסוף הפרזנטציה או ההרצאה, הערות מכל סוג שהוא, שנוכל לשפר ולדייק כמה שאפשר את הדברים שאני אומר. אז בניסיון לרדת לעומק הטענה שלפיה בישראל, כמו בדמוקרטיות אחרות בעולם, מתקיימת היררכיה של אזרחויות, הנטייה הטבעית והראשונית שלנו היא לקיים דיון במקרים מסוימים. כמו חוק הלאום, האלימות בחברה הערבית אל מול אדישות המדינה, הגזענות המוסדית כלפי יוצאי אתיופיה והאלימות המשטרתית כלפיהם וכלפי חרדים, הדרוזים בישראל, שיח האזרחויות הרפובליקני המבוסס על כמות ואיכות התרומה לטוב הקולקטיבי, ואפילו האלימות כלפי נשים ותקרת הזכוכית הניצבת בפניהן. מערכת היחסים של ישראל עם אזרחי המזרחים הייתה טעונה לאורך השנים ואינה מורכבת עד ימינו. סוגיות שנוגעות לאי שוויון, קבוצות מיעוט מזרחיות, היו רלוונטית במיוחד טרום הקמת המדינה ובעשורים הראשונים להקמתה. אופני השיטור, התפיסות הביטחוניות, גזענות ואפליה המוסדית וחברתית, החיבור הפוליטי שעשה הממסד בין המחאה לבין קבוצות המסכנות את השלטון לכאורה, למשל תנועת החירות בסוף שנות ה-50 שנתפסה ככזו ותנועת מצפן בתחילת שנות ה-70, הגל השני של הפנתרים השחורים, כל אלה השפיעו על מצבם של המזרחים בישראל ויצרו מספר גלי מחאה עם השנים. דיכוי המחאות וחוסר ההקשבה לזעקת המוחים הגבירו את תחושת התסכול,
ומגמות אלה השאירו את חותמם גם על הדורות הבאים. כיום, כאשר יהודים ממוצא מזרחי אינם מהווים עוד קבוצת מיעוט, והינם כמחצית מכלל האזרחים היהודים בישראל, ניכרת באופן ברור מגמה של התעמות והכלה, ואין עוד אלימות משטרתית שיטתית כלפיהם, ואולם עדיין מחיקת הפערים החברתיים היא רחוקה מהעין. צורך הדוגמה, אפשר להביא פה את דבריו של סעדה מרציאנו, שאמר בתחילת שנות ה-70, שאם לא תהיה תנועה שתעשה דברים במקום אותו אזרח שלא יכול לעשות, הייתה ונשארת מדינה שהתגובה שלה פסיבית לדברים חברתיים כלכליים, אז היינו חברה חולת רוח, חברה מסכנה, דפוקה, טיפשה ומטופשת. אז את הפער שבין תפיסתם של המזרחים את מצבם בשלושת העשורים הראשונים למדינה, לבין התפיסה של המשטרה והמדינה אותם כאחרים מסוכנים, שאת מחאתם יש לדכא, אפשר להסביר באמצעות ניתוח שתי אבני דרך במחאת המזרחים, אבן דרך הראשונה מאורות ואדי סליב, סוף שנות ה-50, והשנייה פעילות הפנתרים השחורים בתחילת שנות ה-70. בהרצאה הזו אני מבקש להתמקד בראשונה, מחאת ועדי סליב, ולטעון כיצד המשטרה אפשרה בעבר, אך למעשה מאפשרת גם היום לגבי קבוצות אחרות, וגם אם לא מתוך כוונה תחילה, לסמן אויבים פוטנציאליים, לדכא את מחאתם, ולייצר אגב כך היררכיה של אזרחויות. אז לזהויות אתניות יהודיות נועד מקום משני לכל היותר בתהליכי בניית המדינה, בראשיתה שביקשה סלש דרשה להכפיף אותן לזהות לאומית אחת מאחדת. זהויות אתניות בישראל היו אמורות להיעלם מהזירה הפוליטית ולהשתמר ככל היותר כמופעים מוגבלים של פולקלור. כאשר זהויות אתניות סירבו להיעלם והפכו לפוליטיות, בין השאר כתוצאה ממדיניות מפלה, הן מוסגרו כאיום על הפרויקט הלאומי הישראלי. הדתיות, פוליטיקה הדתית וכמובן השד הדתי נשאו כולם קונוטציות שליליות של התבדלות, של כישלון להתארות ולעיתים גם כסכנה המחייבת תגובה. השיטור היה חלק מרכזי בדיכוי של הפוליטיקה האתנית, במאומות ועדי סליב או מחאות הפנתרים השחורים, אבל גם בפעילות יומיומית של שמירה על הסדר הציבורי. תגובותיו של הממסד כלפי פעולות מחאה מזרחיות בשנים הראשונות זכו לגיבוי תקשורתי וציבורי נרחב, עדות ללגיטימציה הנמוכה של זהות אתנית ומאבקי זהות. עליית יהודים מארצות המזרח התיכון וצפון אפריקה נתפסה בעיני מנהיגי ומוסדות המדינה ככוח המציאות, הזדמנות ומחויבות, אבל גם כאיום לפתחה. הרצון להבטיח את הרוב היהודי בישראל דרש לעודד הגירה של יהודים אלה, כמו גם מחויבותה של המדינה לרעיון קיבוץ הגלויות. מנגד היו אלה מאגרים שתרבותם נתפסה כנחותה ולא מודרנית, הסבר נוח לי הצלחתם להשתלב ולדרישה להסתגלות תרבותית, כתנאי לאותה השתלבות. חולשתם הפוליטית של העולים המזרחים אפשרה למוסדות ליישב אותם בפריפריה, בעיירות פיתוח ובמושבים. שתי דוגמאות מאיך שבן גוריון התבטא בעניין הזה, אז הראשונה, איננו רוצים שהישראלים יהפכו לערבים, הוא אמר, חובתנו להילחם נגד הרוח הלבנטינית שמשחיתה יהודים וחברות, לשמור את הערכים היהודים האותנטיים כפי שהתגבשו בגולה, ובהזדמנות אחרת הוא אמר, היהודי המרוקאי לקח הרבה מהערבי המרוקאי, את תרבות מרוקו איננו רוצים כאן. כאן מגיע התפקיד של המשטרה. והיא מילה תפקיד מרכזי בפיקוח על העולים, אלה שנחשדו בפעילות פוליטית עוינת, או מי שעסקו בפעילות כלכלית לא חוקית, בשוק השחור שהתפתח בתקופת הצנע, ובעיקר במחאות, במעברות ובערים. מחאות והפגנות של עולים מהמעברות, בדרישה לתעסוקה ואמצעי מחיה, למשל מחאות לחם עבודה, נפתרו לעיתים קרובות באמצעות פגישה עם פקידים אמונים או פוליטיקאים שהבטיחו פתרון, לעתים בתיווכה של המשטרה או שפוזרו בידי המשטרה, כאשר תביעות העולים סורבו. במקרים רבים עקבה המשטרה אחרי הפעילות במחנה העולים ובמעברות, כדי לאתר מי שנתפסו בעיניה כמציסים, ואימה עליהם שהסתה או פגיעה בסדר הציבורי יענו בחומרה. סקר של מעברות שנערך בידי המשטרה, כדי לנסות ולהעריך את האפשרות למאומות קבע, כי את המעברות בהן הייתה, כי
המעברות בהן הייתה תעסוקה נאותה היו שקטות יותר, אבל לעומתן, מעברות בהן היה רוב מזרחי, בעיקר של יוצאי עיראק, שהיו קשורים לעתים לפלגות הקומוניסטיות, וגם את זה אני חושב הלל ציין, ויוצאי איראן, תוארו כמועדות לפורענות. ואכן, מפלגות האופוזיציה הואשמו לעתים כמי שהסיתו את העולים לאלימות, מפלגות החירות, כן, הרם, בתקופת מפאי, והאשמות שבמידה רבה התעלמו כמובן מהמצוקה האמיתית של העולים במעברות. המאורעות ב-1959 בוואדי סאליב התרחשו בעיצומה של מערכת הבחירות לכנסת הרביעית, שהייתה עתידה להיבחר בנובמבר, בבחירות שהקודמות נחלשה מפלגת השלטון מפאי וכוחה חל כרסום, בתום המאורעות היו אלו הכנסת ובית המשפט, שאפשרו למצב את מעמדם האזרחי של המזרחים כנחות ממעמדם של אזרחים אחרים. בכס המשפט של הנאשמים אמרה שופטת שכל מי שיבוא אליי ויחיז שהוא מרוקני יקבל עונש כפול. כך גם הסיקור התקשורתי, בעיקר בעיתונות, תרם לחיזוק הסטריאוטיפים השליליים נגד המוחים. ועדת החקירה שמינתה הכנסת ב-59, כשבועיים וחצי לאחר פרוץ המחאה, פרסמה את המסקנותיה הנמהרות והפשטניות, עוד ממש בטרם שוך האירועים, והיא קבעה שלוש מסקנות. הראשונה, שהמשטרה פעלה באופן שנועד להעניש את המתפרעים. שתיים, שההתארגנות הונעה על ידי הסתה. ושלוש, שוואדי סאליב היא אות אזעקה למעצבי המדיניות. מסקנותיה של הוועדה, כפי שהופיעו בדוח הרשמי שפרסמה, ציירו את עבודת המשטרה ככזו שפעלה ללא דופי מתוך ריסון ואיפוק, שנבע מתוך עצמה ומתוך שיקול דעת מושכל של קציניה, כן, להזכירכם כשבועיים וחצי לאחר שהמחאה פרצה כבר היה דוח מסקנות. וככה הם קבעו, אפשר להגדיר את ההתנהגות של המשטרה כהתנהגות מאופקת, זהירה, ללא שימוש באמצעים תקיפים, יאמר מיד שאין לוועדה כל צל שספק שההתנהגות זו לא נבעה מעמדת חולשה, היו למשטרה בכל שלב כוחות ואמצעים מספיקים לבלימת כל התפרעות ופגיעה בשלום הציבורי, והוועדה משוכנעת שההתנהגות המשטרה נבעה משיקולים של רצון כנה להימנע בכל מחיר משפיכות דמים, הוועדה מעריכה את העובדה שקציני המשטרה שוו לנגד עיניהם שיקולים של חינוך אזרחי. מתוך הפרוטוקולים של העדויות בוועדת החקירה אפשר להבין כיצד המערכת הטילה דופי וספק במחאה ובפעיליה. זאת באמצעות 5 דקות. בסדר גמור. כך אפשר לראות על הדף השער של אחד מהתיקיות נכתב חסוי אין לתת לקוראים. כפי שניתן לראות, ההערות האלה נכתבו בכתב יד בעת בצד הטקסט המודפס, כנראה לאחר מתן העדות. כך למשל, בעדותו של הפעיל דוד בן ארוש נכתב שקר לצד הטקסט הבא, קשה אולי קצת לראות את הטקסט, אבל כתוב שם, ביתי לא ביקרה בית הספר במשך 3 חודשים, כיוון שהייתי צריך לשלם 5 לירות ופשוט לא היה לי. ועל אף העובדה שזה נוגד את החוק. שאלה, אתה לפעמים שותה כוס בירה? תשובה כן. שאלה, האם במשך כל השנה לא שתית בעד 5 לירות בירה? ועוד דוגמה, בהמשך הפרוטוקול, סומן בהערת שוליים, כתב היד, סימן שאלה לצד תיאורו של בן ארוש את הסיוע החסר של הביטוח הלאומי. לצד תיאור ההתארגנות להפגנה בבית כנסת בשכונה כתב שקר, לא נתנו לצאת לעבודה. לצד דבריו, ביחס לשימוש בדגל ישראל, כאות זעקה ושייכות, הוכתם בדם, נכתב דם של תרנגולות. ביחס לכוונה של הפעילים לבקר את קריף הפצוע, הציעו ולא רצו ללכת לבית חולים. כלומר, הטילו ספק ולא האמינו לכל דבר שנאמר להם. בעוד כוחות העיתונות, בימים שאחרי ההתפרעות ציירו תמונה של ניסיון משטרתי להרגיע את הרוחות ואת קציני המשטרה כאחראים וסמכותיים, כותרות העיתונים עדיין ידהדו את קרימיניליזציית המחאה המזרחית וקשרו בינה לבין הסכנה הקיומית הנשקפת לישראל ממדינות ערב. פה יש עוד 2 ציטוטים בעניין הזה, אני לא אקריא אותם עכשיו. המדינה פעלה בתגובה באסטרטגיה של האשמת הקורבן, למרות שהאירועים נמצאו תחת האחריות של המשטרה, הפרוטוקולים של ישיבת הממשלה בעניין מסקנות ועדת החקירה, מראים שהמשטרה ביקשה להפעיל גם את השבק, כדי לחשוף מי עומד מאחורי הקשר הפוליטי, שביקש להפיל כביכול את הממשלה.
מיד עם פרוץ המהומות, התריע ראש המיחידה המרחבית הצפונית של השבק על כך שהמהומות פוגעות במידה מסוימת בביטחון המדינה, הוא סימן את מארגני המהומות כיעד של השבק שיש לטפל בהם, ציטוט. דוד בן גוריון ביקש מהשבק לערוך סקר, להפעיל מודיעין, כעזר למשטרה לצורך מניעת טרור ובריונות. ולשם כך הוקם מדור זמני בשבק בשם גלות, שגייס והפעיל כ-50 מודיעים ב-35 יישובים. היחידה הזו פורקה כעבור 5 חודשים, וראש השבק עמוס מנור העריך כי ציטוט, לבעיה הדתית ולבעיה הדתית המעסיקות את הציבור בארץ יש השלכה ביטחונית. הוא הציע לבן גוריון לאסוף אינפורמציה על הקבוצות האלה, ובכך למנוע מראש פעילות בלתי חוקית, מחתרתית או אלימה. אז אפשר לראות שמה שהתחילו בטרם קום המדינה בחשדנות ועוינות, המשיך בסטריאוטיפיזציה, האשמת קורבן וצביעה פוליטית בסוף שנות ה-50, הוא המשיך בגל המחאה השני בתחילת שנות ה-70, מחאת הפנתרים. המשטרה והממשלה המשיכה את ההתייחסות הקטגוריאלית והסטריאוטיפית, לא הקשיבה ולא שעתה למצוקה. פאניקה מוסרית אפשרה את הסימון של המזרחים כסימון של המחאה, כסיכון, סליחה, של המחאה שהצביעה בסוף שנות ה-50 לקשר עם תנועת החירות, ושויח הפעם, בתחילת שנות ה-70, לתנועות שמאל רדיקליות מצפן. משטרת ישראל מילאה תפקיד מרכזי ביצירה ובתחזוקה של הפאניקה המוסרית הזאת, באמצעות אסטרטגיות של דיכוי ודלגיטימציה, קרימיניליזציה וניפוח תנועות הקשר עם התנועות האלה, ובאופן משלים לתהליכים האלה ניתן לראות כיצד המשטרה והמדינה התייחסו באופן דיפרנציאלי דווקא לתנועת מחאה אחרת, מקבילה בזמנים באותם הימים, תנועת ההתנחלות. התהליכים האלה מראים באופן ברור שבעוד שהתעוררות האזרחית המזרחית זכתה לדיכוי, סימון כאויבת ואלימות מופרזת, תנועת ההתנחלות זכתה ליחס סלחני, עוטף ואפילו קורץ ומעודד. את גלגולה של המחאה היום, משלושת העשורים הראשונים של המדינה, אפשר לראות בשיח מזרחי חדש, מזרחים חדשים, כפי שהגדיר אותם סמי שלום שטרית, שם של תנועה, אבל לא במובן של התארגנות, אלא במובן של תזוזה, וזה גל הולך וגדול של פעילי קהילה וחינוך, אקדמיים, מורים, מורות, סטודנטים, אמנים, סופרים, הרבה מהם אנחנו יכולים לראות כאן, בכנס שלפנינו. וממש משפט אחרון, את המחאה המזרחית היום, כמו שבא לידי ביטוי בשלושת העשורים הראשונים, בוואדי סאליב ותנועת הפנתרים השחורים, שהייתה לאבד דרך משמעותית ביחסים שבין המשטרה לאזרחים בישראל, היא מצטרפת בעצם לאבני דרך חשובות אחרות ביחסי המשטרה עם שחורים אחרים, שאפשר לכנותם כאלה, ערבים אזרחי ישראל ויוצאי אתיופיה, בתהליך ייצוא והבניית היררכיית אזרחיות של הדמוקרטיה הישראלית, תהליך שהוא בעל שורשים היסטוריים והשפעות קריטיות ונרחבות בעצמננו. וזהו, אלה דבריי להיום. תודה. תודה על ההקשבה. תודה רבה, יאיר. תודה לשלושת הדוברים. יש לנו 10 דקות למי שרוצה לשאול, אתם מוזמנים, מוזמנות, פשוט להתפרץ ולשאול. בבקשה. שאלה קטנה להילל. היי. הילל, אתה התחלת דווקא בתיאור של האלימות של הקיבוצניקים, שאני מבינה באופן עקיף שהם לא היו מזרחים, אבל אחר כך זה כאילו הכל הוסט, כאילו עבר, המשקל עבר כאילו לאלימות של אנשים שתוארו כמזרחים, השאלה מה המשיך לקרוא בקיבוצים, וגם אם אתה חושב שאפשר להגיד ממה שאתה אומר, זו מסקנה שהאלימות הממסדית, היו האחראים עליה אשכנזים, והניסיון להציג את האלימות הספונטנית כביטוי למזרחיות, על ידי האשכנזים שביצעו את האלימות הממסדית. אוקיי.
כן, אז יש פה כמה דברים שאם נכנסים לעומק זה יוצא טיפה יותר מורכב. למשל, במאבקים עם הרועים, אם נקרא לזה ככה, היו לפעמים גם מושבים מזרחים שהיו מעורבים וגם קיבוצניקים אשכנזים, וזו אחת הסיבות למה לא היה את הממד העדתי. הדבר השני זה שוב, אני חוזר למה שנאמן אמר, זו הסיבה למה מכירים את הסיירת הירוקה. אתה לא צריך אלימות ספונטנית, כי יש לך את אלימות המדינה. אז יש כאן איזה מערך שמאפשר לאנשים בעצם לעשות איזה מיקור חוץ לאלימות שלהם. ובעצם אני חושב שמה שקרה בגדול, ושוב אני אומר את זה בצורה מאוד מאוד זהירה, שזה כמו שמזרחים באיזשהו מובן הוסללו לאלימות, אשכנזים הוסללו ללא אלימות. זאת אומרת, בשביל להיות אשכנזי טוב, אתה צריך להיות מנומס ונחמד, וללכת להייטק נאמר, או למדעי הרוח, ולהיות מזרחי, האפשרויות שלך הן אחרות, והן כוללות, וזה רואים גם למשל בסטטיסטיקות של בתי הכלא, כן? בעבירות אלימות, יש יותר מזרחים. אני חושב שצריך איכשהו נגיד, חשבתי, אבל זה לא מספיק מתאים לי, כאילו, נגיד, גזענות מזרחית כלפי ערבים. אז באיזשהו מקום, זה דבר שמצד אחד הוא קיים, אבל נגיד אם היינו יכולים להגיד לא גזענים אלא מגוזענים, נגיד בהקשר הזה, כאילו לעשות איזה פרפרזה על הספר של סבירסקי בעניין הזה, שבעצם דוחפים אותך לעמדה שאתה נמצא, גם בערים המעורבות אתה נמצא בתחרות קונקרטית עם, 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 עם ערבים, מה שבמרחבים אחרים כמעט לא קורה, ובמרחבים הכפריים כשזה קורה הם מוצאים לזה פתרון אחר. ואז נוצר המצב שבעצם כשאנחנו בודקים גם אמפירית, יש יותר מזרחים שמעורבים באלימות נגד ערבים, באלימות ספונטנית נגד ערבים. ושוב, וזה חוזר לשאלה, האם אנחנו תולים את זה בתרבות שלהם, או תולים את זה במה שקרה כאן? והטענה שלי שצריך לתת את רוב מוחלט של המשקל למה שקרה כאן, בתהליך הקליטה, בתהליך ההגירה וכו'. מקווה שזה ענה. כן, תודה. עוד? מישהו רוצה? לשאול, בבקשה. אני אשמח להגיד משהו. כן, אני רוצה ככה משהו, קצת להמשיך את כמה דברים, גם בהתייחסות לדברים של הלל וגם ההתייחסות לדברים של נאמן. אני לא היסטוריונית. המפגש שלי בעצם עם המציאות, כן, מבחינה מחקרית, הוא דרך האנתרופולוגיה, וכשהסתכלתי רגע על המפגש באמת בין מזרחים בתוך עיירת פיתוח לבין החוואים, כן, חוות בודדים בדרום, זה הקייס, לבין הרועים או בכלל היישובים הלא מוכרים שנמצאים באזור של הבדואים, אז אפשר לראות, כן, ואני ממש ממשיכה, אני חושבת שזה המשך של הדברים שלכם, שאפשר לראות שהמציאות היומיומית היום בעצם יצרה תצורות שונות של אלימות, בין אם היא ממוסדת, בין אם היא ספונטנית, ובין אם היא ספונטנית, שנעשית על ידי סמכות מדינתית. לדוגמה, הסיירת הירוקה שבאמת הדגמת כאן נאמן, שזה ממש שימוש, אני לא תחפילו להסביר את זה, ציני כל כך באלימות שהיא ממוסדת. כלומר, אפשר לראות כאילו לכאורה יחסים בין אותם חוואים לבין אותם רועי צון, כן, בדואים, אבל כשזה רגע מתחיל מה שקרה לעבור את הגבול, אז מיד אפשר להשתמש בסיירת ואפשר לעשות הרבה מניפולציות, זה לא חייב להיות משהו ממוסד, זה לא חייב להיות משהו חוקי, כן? במובן הזה של לבוא ולהגיד, אוקיי, עכשיו הגמל הוא חיה ביתית, אז אנחנו מעיפים אותו מהגבול הזה. אבל זה יכול להיות בכל מיני סוגים של מניפולציות שעושים את זה, אוקיי? לצורך העניין, אני לא אהיה מוכן לשתף אותם במים, כן? זה מספיק בשביל באמת לייבש אותם בצורה. מה שאני מנסה להגיד זה שבעצם הצורת אלימות, התופעות, ההופעות והמופעים שיש היום רק הולכים ומשתכללים. לצורך העניין, ואפשר לראות את זה, וזה נכון שיש הבדל מאוד גדול באופן שבו האלימות מופנית כלפי הבדואים, לאופן שהיא מופנית כלפי המזרחים בתוך העיירה, כן? יש הבדלים, צריך לקחת את זה בחשבון, זה לא אותם בהכרח מיקום, אבל גם יש קשר, ויש קשר עמוק בין הדברים האלה. כן,
זה דבר אחד. הדבר השני שרק רציתי גם ככה משהו שמחשבה שההרצאה שלך העלתה לי זה, שאתה מדבר בעצם על אלימות של מזרחים, אתה בעצם מדבר על גברים מזרחים. צריך רגע, כן רגע להגיד את זה, כי לצורך העניין ההבחנה הזאת כן חשובה, לצורך העניין המסלול של נשים מזרחיות קיבל מה שנקרא תופעות אחרות, יכול להיות גם אלימות, כן? אבל יותר, הרבה יותר סימבולית מאשר העובדה שהגבר המזרחי קיבל מה שנקרא מקום של כבוד, מה שקשור לאלימות ממוסדת, אלימות פיזית וכו' וכו'. אז זה ככה, ותודה רבה על ההרצאות. תודה רבה, רעות. דבר נחתום עם דוד בן שבת, בבקשה, רוצה להעיר, דוד, בבקשה. רק בקטנה, בהתייחס לאלימות המוסדית שהזכיר הלל קודם, וגם אחרים דיברו עליה. קרב למיקרופון. מיקרופון יש? מדבר? כן, מדבר, שומעים אותך בקושי, אבל בסדר. וואלה, מדבר ככה. בקיצור, דיברתי הבוקר, מילל גם הזכיר, ואני לא יודע אם הוא התייחס דווקא לתיוג, לסימון המסוים הזה, שנקרא המרחב הכפרי, כי הוא הזכיר את המרחב הכפרי, לא יודע אם בהקשר של המסומן הספציפי שלו, שעליו דיברתי הבוקר, אבל בעניין אלימות מוסדית, חשוב לזכור, חשוב לדעת, שהדברים הלכו והתגבשו בצורה מאוד מסודרת בשנים האחרונות, בפעולות למשל של אורי אריאל, השר, שהיה שר החקלאות, שהלך וכינס תחת כנפי משרד אחד, גם את החטיבה להתיישבות, גם את המנהלת הבדואים, וגם את כל הגופים שאמורים לעקוף כל מיני עקיפות באזור, באזור שבו בדואים בדרך כלל נמצאים במדינה בנגב, והכל באותם הקשרים של ההתיישבות, המרחב הכפרי, באותו גוף במשרד החקלאות, הרשות לתכנון, נמצאים גופים כל כך עתירי כוח, כמו הרשות לתכנון וועדת הפרוגרמות, וכל הגופים האלה שמקצים קרקע למשבצות לכל היישובים שהם לא במרחב הכפרי, זאת אומרת שהם בתוכו, אבל הם מודרים ממנו, כמו הערות הפיתוח, כמו היישובים הבדואים, זאת אומרת, המרחב הכפרי סוגר עליהם. זה תחום שלם, המרחב הכפרי הספציפי, זה שלב אני מדבר, ששווה להסתכל עליו. תודה. האלימות הממסדית. האלימות הממסדית, כן. איווה. טוב, תודה רבה. תודה רבה לכולם, תודה רבה לדוברים, לנוכחים, לנוכחות, על סשן שהיה מאוד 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 מעניין. תודה גם לך, מוחמד. תודה לכם, נתראה בשמחות.